אנחנו נמצאים בפרשת שופטים. כתוב באמצע הפרשה בפרק כף, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס או רכב, עם רב ממך, אל תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך המעלך מארץ מצרים. הפסוק מדבר בפשטות על יציאה למלחמה. אתה יוצא למלחמה, אתה רואה מולך טנקים, מטוסים, ספינות, צוללות, אל תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך. אבל ראיתי ששואל האור החיים הקדוש, מהו שכתוב? ראית סוס או רכב, עם רב ממך. אם אתה רואה סוס ורכב, אז מה זה עם רב? היה צריך להיות כתוב סוסים, רכבים, טנקים, דברים גדולים, בלשון רבים. למה אתה כותב בלשון יחיד? למה התורה לא כותבת בלשון רבים? אומר האור החיים הקדוש שהפסוק מדבר על ענייני התשובה, כי תצא למלחמה על אויביך. בן אדם מגיע לראש חודש אלול, הוא מגיע לימים הנוראים, ואז הוא רואה שיש פה, יש פה עם רב ממך. הוא רואה סוס או רכב, עם רב ממך. הוא רואה כזה הרבה עוונות, כזה הרבה עבירות יש בו בתוך גופו. אומר, איך אני מתמודד עם זה? איך אני מתמודד עם זה? אומרת התורה, אל תירא, כי השם אלוקיך עמך המעלך מארץ מצרים. אל תסתכל אחורה, תסתכל קדימה, השם אלוקיך עמך. כתוב שעם ישראל לפני שיצא ממצרים, לפני שהוא יצא ממצרים, הגיעו המלאכים, אמרו לקדוש ברוך הוא, איך אתה גואל אותם? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, שתם עובדי עבודה זרה, איך אתה גואל אותם? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אלך איתן להם שתי מצוות, דם מילה ודם קורבן פסח, על ידי שתי המצוות האלה אני אגל אותם. הגיעו למצב של עבודה זרה, אבל שתי מצוות זה מה שגאל אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה יוצא למלחמה, למלחמת היצר, אתה עכשיו רוצה לחזור בתשובה, אל תיבעל מכל מה שיש לך. אתה נמצא בגיל 50, בגיל 60, אתה נמצא עם חמת מלאה באבונות, אל תפחד, כי השם אלוקיך עמך. סתכל קדימה, מצווה אחת יכולה להציל אותך, מצווה אחת. סיפר רב שלום שבדרון, שכתוב, תפילה להעניק יעטוף. אומר דוד המלך, שאתה עני, תתפלל, איך תתפלל כי יעטוף? שאל רב שלום שבדרון, מה זה כי יעטוף? את מי עוטפים? מה זה העטיפות האלה שמדבר עליהם דוד המלך? אומר רב שלום שבדרון, סיפר שהיה יהודי, שהיה מביא כל יום הביתה 200 שקל, שטר כחול היה מביא הביתה, ואשתו לא הייתה מכניסה אותו הביתה אם לא היה מביא את השטר הכחול. מזה הייתה קונה מטרנה, הייתה קונה מזה לחם, חלב, קוטג, כל מה שצריך, הייתה קונה מזה הכל. והנה יום אחד הוא עובר ליד בית מרזח, הוא מריח ריח, איזה ריח נודף. אומר, אני ארד למטה, אני אראה מה זה הריח הזה שעולה לי לאנזים של המוח, מה זה הריח הזה? הוא יורד למטה ושותה כוסית. אז הוא אומר, זה גוט, זה טוב. ואז הוא שותה עוד כוסית, הוא אומר, או. וכך כל כוסית עולה 5 שקל. עבר שעה ונגמר כל השטר. מה עושים? אשתו לא תקבל אותו הביתה. הוא הולך ומתחיל לחשוב מה עושים, איך אני עכשיו משיג 200 שקל. והוא נזכר שאבא שלו גר 3 בניינים לידו. הולך דופק בדלת של אבא. אבא שואל אותו, מה אתה רוצה משה? מה אתה רוצה? אומר לו, אבא, בזבזתי את ה-200 שקל, אתה יודע מי זה האישה שלי, היא לא תקבל אותי אם אני לא נותן את ה-200 שקל. אמר לו, אבא, קח 200 שקל, זה פעם אחרונה. שלא תגיע עוד פעם למצב כזה. אמר לו, אבא, אל תדאג,
לא יחזור ולא ישנה דבר כזה עוד. למחרת הוא החליט שהוא עובר ליד הבית מרזח, אבל הוא שומר על עצמו, הוא לא יורד, הוא לא יורד למטה. אבל כמובן היצר הרע יותר חזק, ואז שהוא מגיע לשם הוא מריח את הריח הנודף. אמר, אני אקח רק שתי כוסיות. אבל כמובן שמשם זה התגלגל, משתיים לארבע, מארבע לשמונה, עד שנגמר עוד פעם השטר. מה עושים? הלך עוד פעם לאבא, אמר לו, אבא, אני מבטיח שזה לא יקרה עוד הפעם. והלך אבא והביא לו עוד, 200, עוד פעם 200 שקל. אבל פה החליט, כדי שזה לא יקרה לו בפעם השלישית, הוא עובר דרך רחוב אחר. הוא הולך דרך רחוב אחר, הוא בורח מהבעיה. ואז באמצע הוא רואה, באמצע הרחוב הוא רואה בלונים, הוא רואה מנורות, הוא רואה בלגן, שירים. שואל, מה קרה כאן? הוא אומר, לא שמעת? נפתח בית מרזח חדש. מחלקים פה שלוש כוסיות בחינם, איזה יופי. הוא שותה את הכוסיות, ואומר כזה דבר, אין בשום מקום בעולם. תביא לי עוד כוסית ועוד כוסית, ונגמר לו השטר. מה יעשה הנער? ואני, אנה אני בא? גם אבא לא יכול לקבל אותו. לא אבא ולא אשתו. מה הוא עושה? ואז הוא ניסה לתקס לצע, מה עושים? מאיפה אני מביא שטר? ואז הוא החליט שהוא עושה מעשה. מה הוא עשה? לקח תלית גדולה, סיבב אותה על הראש, סיבב אותה סיבובים, סיבובים, סיבובים. ואז הוא דופק לאבא שלו בבית, אבא שלו מסתכל בקוקר. רואה, זה נראה לו איזה מחבל מהחמאס או מהג'יאד. שואל, מי זה? אומר לו, זה משה, הבן שלך. פותח לו אבא את הדלת, שואל אותו, אבא, למה אתה נמצא עם תלית על הראש? אמר לו, אבא, אני מתבייש להגיד לך שגם היום אני צריך 200 שקל. אז שאל אותו, אבא, אז למה עם תלית על הראש? תוריד את התלית. אמר לו, אני מגיע לכזאת בושה עד כדי כך שאני לא יכול להסתכל לך בפנים, שמתי תלית על הראש. אמר רב שלום שבדון, תפילה לעני כי יעטוף. אתה אומר, זה תפילה לעני כי יעטוף. גם שאתה עני, גם שאתה עני ממצוות, כולך מלא עבירות, אתה חושב, רגע, איך אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא? אומר לך הקדוש ברוך הוא, גם אם אתה במצב של תפילה לעני, אבל איזה אני? אני כי יעטוף, כזה אני, שכולו עטיף ועטיפות, עטיפות, עטיפות, בושה, הוא מתבייש לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בכל זאת, לפני השם ישפוך שיחו, תשפוך, תדבר איתי. היי רבותיי, אנחנו נמצאים בראש חודש אלול, האלול הזה לא דומה לאלול של שנה שעברה. ראינו מה קרה שנה שעברה. השנה הזאת שעברה, כמה דברים, כמה אסונות. רבותיי, שלא נתעורר בסוף אלול. כבר עכשיו בתחילת אלול, אנחנו נמצאים בימי הרחמים והסליחות. אנשים חושבים שמה צריך לעשות כדי לחזור בתשובה, צריך לעשות כזה הרבה, צריך לדעת, לא צריך, הקדוש ברוך הוא מחפש רק את העניין של לעשות פציעה אחת בשבילו, לעשות פציעה אחת. רבותיי, פציעה אחת לקדוש ברוך הוא. נסיים בסיפור. מספרים שהייתה אישה ובעלה עם 10 ילדים, שהיה להם, הייתה משפחה גדולה. ואותה משפחה, אמצע הלילה הם מתעוררים, רואים שכל הבית בוער, הבית בוער, מגיע אבא ואומר לאשתו, את מוציאה 5 ילדים, אני מוציא 5 ילדים, מיד אנחנו יוצאים החוצה. אבא מהר מוציא את 5 ילדים, האמא מוציאה עוד כמה ילדים, יוצאים החוצה. הם מתחילים למספר את הילדים, הם בודקים. משה, דוד, אריה, ובודקים את כל השמות, ומתברר להם שחסר להם ילדה אחת, קוראים לה חנלה. חנלה חסרה, איפה חנלה? איפה חנלה? אבא אומר, חנלה נשארה בפנים. האמא צועקת, לרוץ תמיד חנלה. רץ אבא לתוך הבית הבוער, הוא נכנס להוציא את חנלה, אבל הוא לא יכול. מה קרה? האש בוערת, אי אפשר להיכנס, הוא יוצא החוצה. אומר, אני לא יכול להיכנס. ואז האמא אומרת,
אבל לא הצאת לי את חנלה, אני נכנסת לתוך האש ומביאה את חנלה. נכנסת האמא, אבל האש יותר חזקה ממנה, היא לא מצליחה להיכנס לחדר של חנלה. איי איי, לחץ אדיר בחוץ, לחץ אדיר, חנלה, לקודה בתוך הבית, אבל האש לא הגיעה לתוך החדר שלה. כל הבית מסורק, אי אפשר להיכנס, מה עושים? האמא מצא רעיון, היא רצה לחלון שליד חנלה, החלון מסורק וקטן, אבל דרכו חנלה יכולה לבד להשתחל, אבל צריך שחנלה יושנת, מה עושים? אמא צועקת לחנלה, חנלה תתעוררי, הבית בוער, אבל חנלה יושנת, חנלה הבית בוער, אבל חנלה יושנת, ואז אמא צועקת לה, חנלה, חנלה, אני לא מבקש ממך לקום, אני מבקש ממך תזוזי במיטה שלך, פסיעה אחת, ואז אני אשלוף אותך החוצה. כמובן שחנלה לא קמה, ובסופו של דבר אנחנו יודעים איך זה נגמר. היי רבותיי, הקדוש ברוך הוא מבקש דבר אחד, שובו אליי ואשובה אליכם. זה אנחנו, הקדוש ברוך הוא מבקש, פסיעה אחת. אנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעשות טעניות וסיגופים. לא, לא את זה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים טיפה לעשות פסיעה אחת. אם אנחנו נדע לעשות את הפסיעה אחת, השם יעזרנו שאנחנו נעשה את הפסיעה, הקדוש ברוך הוא יעשה את שאר הפסיעות, ונראה שנה טובה ומתוקה, אמן ואמן.